אנחנו עד עכשיו למעשה בתוך העוגה די דיברנו על כמעט על כל העוגה של מבנה של אחריות חברתית ראויה. דיברנו על נושא של איכות סביבה, זכויות אדם, בטיחות בעבודה, סביבת העבודה. דיברנו על כל מה שקשור לצד הסביבתי בכמה זוויות, דיברנו על משל תאגידי, דיברנו על אתיקה מקצועית, דיברנו על הקשר עם כלל מחזיקי העניין. והיום אני רוצה לעשות לכם, גם אין סיכום ביניים, אבל להוביל את זה בסופו של דבר לדיווח החברתי, על הדוח החברתי, שזה מעשה אותו דיווח על מכלול הנושאים שחברה, כשהיא עוסקת באחריות חברתית, אמורה לדווח. כחלק מתהליך של שקיפות והתנהלות עסקית ראויה, אנחנו רואים שיש צורך בדיווח. הדיווח הוא לא nice to have, הוא בסופו של דבר מאפשר גם לחברה, גם לארגון, יכול להיות שזה מלכר ויכול להיות שזה עסק, למעשה ליצור את אותו דיאלוג שדיברנו עם מחזיקי עניין. איך מייצרים את אותו דיאלוג? בזה שלמעשה מדווחים לאותם סטייקולדר, יש פרקים בתוך הדוח שמתייחסים לכל סטייקולדר רלוונטי, ללקוחות, לספקים וכו'. הם יכולים לקרוא את אותו פרק, להבין איך החברה מתייחסת אליהם, לעשות דיאלוג, לתת פידבקים, וככה יש התנהלות שלאורך זמן אמורה לשפר. כלומר, הדיווח החברתי מאפשר לחברות לשפר את אותם, את אותה אחריות חברתית, סביבתית, כלכלית, מאפשר לשפר את הביצועים הכלכליים על ידי זה שמדווחים ומראים את הכיוונים והשיפורים, ואז עושים דיאלוג עם כל גורם וגורם, ממכלול הדברים שדיברנו במהלך התקופה. היום נדבר על דיווח חברתי נפרד, וזה גם יעזור לאותה עבודה שאנחנו דיברנו, שתתחילו לבנות את גם את הקבוצות וגם מעבר לקבוצות, את הנושאים שבסופו של דבר, ככה שיעור האחרון, תציגו כל קבוצה את אותו כיוון, אותה מחשבה שאתם רוצים לכתוב בעבודה. היום למעשה נראה איך נראה הדוח החברתי, ממה הוא בנוי, איזה פרקים, איזה שיטות דיווח יש, ומה אתם למעשה תראו כשאתם תיכנסו, מי שנכנס, יצא לכם קצת להיכנס לדוחות חברתיים ככה, לשוטט בגוגל או במקומות אחרים? עצרו אתכם על שוטטות בנושא הזה? מה? לא, דוח כספי, אז יש שם את דוח הדירקטוריון, ושם זה תרומה לקהילה, זה לא דוח חברתי. מה יש שם? כן, אז שוב פעם, מרכיבים מסוימים. אני מדבר על דוח חברתי. זה אומר שאם ניקח את הדוח חברתי, במקרה הכינותי כמובן של בנק הפועלים, הדוח הזה מדבר עליו, על המבנה, על השיטה וכו', אבל זה דוח, לא דוח כספי, ליד זה יש דוח כספי. זה דוח נפרד, אוקיי? כל מה שאתם רואים במסגרת דוח כספי, דוח תקופתי, זה חלקים מסוימים, שיש הוראות רגולטוריות שדורשות דיווח. אנחנו דיברנו וגם אמרתי לכם את זה גם בשיעורים קודמים, הרגולציה בישראל דורשת התייחסות לתרומה לקהילה, מדיניות תרומות, הרגולציה בישראל עוסקת בהשקעות באיכות סביבה, הרגולציה בישראל נוגעת עכשיו בממשל תאגידי, עדיין לא נוגעת באתיקה בעסקים ולא בכל נושא של פלטות לסביבה ועוד דברים רבים אחרים שאנחנו עומדים בכל הקורס הזה. כן, כן, חד משמעית. מזה אתם אמורים לעבוד. כלומר, אתם אמורים לייצר עבודה על בסיס שני דוחות באותו ענף, עדיף באותו ענף, לא להשוות בנק לחברת כימיקלים בנושא איכות סביבה. זה נראה לי לא ראוי, לא נכון. אפשר לעשות את זה, אבל זה פחות ראוי לקחת את זה כחלק מאותה עבודה שדיברנו עליה. לכן, הדוחות האלו זה דוחות נפרדים, והיום נלמד איך למעשה מייצרים את הדוחות האלה, מה המרכיבים שלהם, ועל בסיסם יש היום אלפי דוחות בעולם, ולמעלה מ-800 דוחות על בסיס מערכת דיווח חברתי מקובלת. כלומר, כמו שיש כללי חשבונות מקובלים, בטח שמעתם מה IFRS, כללות כאלה, שמעתם את המונח הזה? אז אתם לא צריכים להכיר את זה כמובן לקורס הזה. אבל הדוח הזה הוא מבוסס על כללי
דיווח חברתי מקובלים, שיש כללים שנדבר עליהם, זה נקרא GRI, אבל נדבר על זה עוד מעט, כשהתפיסה היא ליצור סטנדרטיזציה בתהליך. הדיווח החברתי הוא לא עשרות בשנים שאפשר לראות, כמו בראיית חשבון מ-1894, לא קפצ'יולי, זה נזיר מתמטיקאי, עשה את הנהלת החשבונות ולאט לאט בנו על זה דוחות וכו', יש היסטוריה. פה אין היסטוריה כזו גדולה, ההיסטוריה, ובישראל היא רק מ-2002, הדוח החברתי הראשון בישראל, הוצאנו למעשה, כשראי השטראוס קרא לי לדגל, אז עשינו את זה לשטראוס, זה הדוח החברתי הראשון בישראל שיצא, מאז יש כמה עשרות דוחות בישראל, זה וולונטרי, שום דבר פה לא מחויב, אף אחד לא אמרו לו, תעשה את זה, זה הכל וולונטרי. יש מקומות בעולם שזה מחויב על פי חוק, בעיקר בקרנות פנסיה או במדינות מאוד מסוימות, ששם ממש דורשים את התפיסה הזו. אז אנחנו נדבר בדיוק על המבנה, על החלקים בתוך הדוח הזה, ובכל חלק ננסה קצת לרדת פנימה לפרטים, כדי שתוכלו, כשאתם מסתכלים על דוח, להבין למעשה איפה להתמקד. אם מישהו רוצה להתמקד בחוץ סביבה, אז יש לו מימד מסוים. מי שרוצה קוד אתי, אז איפה הקוד אתי נמצא? בתוך מימד אחר. אנחנו את כל הדברים האלה נראה למעשה היום, ואז זה ריכוז של כל מה שלמדנו עד כה, כדי לתת לכם איזשהו אפדייט גם לגבי איך מדווחים על כך, וגם איך למעשה זה מקבל ביטוי כל מה שסיפרנו. אוקיי? עד כאן יש לכם בכלל שאלות על הקורס, על זה? איך אתם מעניינים בקורס בכלל? שאלה, אני שואל אותך לעשות. חברה יכולה לעשות גם על איתי וגם על חוץ סביבה וגם על, אם הם מוצאים דוח חברתי, אני לא יכול לעשות על זה, על זה. בדרך כלל זה או שעושים דוח סביבתי, או דוח על אחריות חברתית סביבתית כלכלית מכלול. אלה שני הדברים שאנחנו רואים בשוק. אם אתה רוצה קוד אתי, אז קוד אתי זה לא מסגרת דוח חברתי, זה כתיבת קוד אתי ומפרסמים את הקוד האתי של החברה או הקוד הסביבתי. זה לא במסגרת דיווח לפי כללי דיווח חברתי סביבתי מקובלים. בסדר? אז לא ממציאים את הגלגל. אני הכנסתי את כל התפיסה הזו לישראל ועשיתי גיור לתפיסה הבינלאומית, מה שנקרא GRI. ויש כמה גישות, אני חשבתי שהגישה הראויה היא ה-GRI, וזה מה שהכנסתי פה בישראל, זה גם מה שכתבנו, והספרות ככה, כך שאתה יודע איך שמניעים את זה, זה ככה נמצא, וככה כל החברות עובדות היום. החברות היום עובדות לפי ה-GRI, כן. זה מה זה אומר. הכללה הזו שקיללתי אתכם עכשיו, בשיעור הזה תדעו מה זה אומר, בסדר? אפשר להגיד? כן. כן. מוזר מאוד, אבל אז זה יהיה באתר, כי אני יודע שהעלו את זה, אבל בדרך כלל זה עולה תמיד לפני השיעור, אבל בעיקרון יש באתר. עוד שאלות ככה על הקורס, עניינים? יש מספיק מדסים? טוב, אני אעבור עליכם את המצגת העיתולית הזו, כבר עשינו עם אתי ואתי אלון, נכון? אתם כבר מכירים את זה. נעבור הישר למבנה הדוחות. אז נתחיל בתפיסה שאתם בטח יודעים, כאנשי עסקים לעתיד או כאנשים שמלווים חברות ואו תהיו בתוך חברות, שלכל חברה, כל חברה ציבורית, פרטית, צריך להיות דוח כספי. הדוח הכספי משקף את הפעילות העסקית של הארגון. הדוח הכספי ערוך לפי שם כללים, זה שאתם שומעים IFRS, IFRS זה רק לחברות ציבוריות. חברות פרטיות יש כללי חשבונות מקובלים בישראל שהם כללים אחרים מה-IFRS. אז יש שני סטים שמדווחים פה בישראל לחברות פרטיות ולחברות ציבוריות. וזה אמור לשקף את המצב הכספי. אבל בדוח כספי, כמו שבמצגת שהצגתי לכם בשיעור הראשון, מה שהצגתי שם, שמהדוח הכספי אפשר לגלות דברים מאוד מסוימים, אבל מהדוח החברתי-סביבתי למעשה מגלים הרבה מאוד על הארגון, הרבה מעבר לדוח הכספי הרגיל. הנתונים הכספיים והנתונים הפיננסיים הם לא משקפים הרבה מהנושאים שיש בחברה ואו מאחורי הפעילות של החברה, וזה המטרה של הדוח חברתי. המונח אחריות חברתית, אני מקווה שאתם כבר מבינים היום שזה לא רק תרומה לקהילה או פעילות למען הקהילה, אלא הרבה מאוד נושאים נוספים. ולכן האחריות חברתית של הארגון
מוציאה או ממנה נגזר נושא של דיווח חברתי. המונח דיווח חברתי יכול להיות בכל מיני צורות. יכול להיות דוח חברתי, דוח חברתי סביבתי, או רק דוח סביבתי, או דוח על קיימות, כמו שנניח בבנק הפועלים רשום דוח קיימות, ואז אחריות חברתית סביבתית כלכלית. כל המילים האלו בסופו של דבר משקפים את אותו סגנון, את אותה תפיסה שמדווחים על הטריפל בוטם ליין. מה זה הטריפל בוטם ליין? אתם כבר יודעים, נכון? מה זה? כלכלי, חברתי, סביבתי. אמרתי לכם, אם אתם תצאו מהקורס הזה, רק משפט אחד, לא, באמת לא צריך מכם יותר. אחד, משפט אחד שכל הקורס הזה מדבר, וכל האלפי עמודים שכתבנו מדברים על אותו דבר. כל ארגון צריך לפעול תוך איזון בין הצד הכלכלי, ולא איזון ממש זה, אלא צד כלכלי, ועליו מרכיב חברתי וסביבתי. תוך תשואה לכלל מחזיקי העניין. כלומר, שמתחשבים בכלל מחזיקי העניין, דואגים שהם ירגישו שהם מתקדמים מאיפה שהם נמצאים, הלקוחות מרגישים שנותנים להם שירות ומוצר טוב, הספקים עובדים איתם בצורה ראויה ולא משלמים להם שוטף פלוס 960, או מתי שיצא לי, או הצ'ק בדואר, אלא ממש פועלים בצורה ראויה עם אותם ספקים. העובדים שלכם, המוטיבציה שלהם, הולכת וגדלה עם הזמן. זה לא שהם נשארים או דוחים במצב שהם נמצאים, כי אז אין להם תשואה, יש להם תשואה שלילית. כל הרעיון שכל סטייקולדר ירגיש שהוא מתקדם מהמקום שהוא נמצא. אם הוא לא יעשה את זה, ולא יהיה דיאלוג של החברה, ולא ידווחו על הדברים האלו, אנחנו מוצאים ארגון שהוא חשוף לסיכונים, לפגיעה במוניטין, לתהליך לא ראוי עם אותם סטייקולדר, ובסופו של דבר החברה נפגעת לשורה התחתונה. לבוטום ליין, לשורת הרווח. כל הרעיון הוא ליצור איזשהו איזון, כדי שבסופו של דבר לא נראה שתוקפים את החברה על הפן החברתי שלה, ואז היא אוכלת אותה כלכלית, או על הפן הסביבתי, ואז היא נפגעת כלכלית. אוקיי? אתם רואים את החיבור, האחריות חברתית והפעילות העסקית צריכים להתחבר. פעם היה מקובל לומר, אתם עוסקים פעילות למען הקהילה? בסדר, אתם. בצד, תעשו מה שאתם רוצים, אנחנו נפעל עסקית. היום לא. התפיסה היא שכל מוצר שמפתחים צריך להיות פיתוח בר קיימא. כלומר, שהוא מתחשב גם בדורות הנוכחיים, גם בדורות העתידיים. ליצור מצב שהפיתוח בר קיימא הוא נכון, ראוי, אבל הוא חלק מתהליך קבלת החלטות. כמו שאמרנו ממש בשיעור הראשון וככה לאורך כל הקורס, אנחנו אומרים, כל החלטה או כל מחשבה, או כל תהליך קבלת החלטות, צריך לעבור מסנן או מסננת של שלושת הממדים. כלכלי, עסקית, כשזה עסק, ועוד מרכיבים חברתיים סביבתיים. אם אני עמותה, אז קודם כל הבסיס הוא חברתי, ועל זה חייבים שיקולים כלכליים וקצת סביבתיים, אבל בלי הכלכלי, העמותה לא תתקיים. אין להתעלם מהצד הכלכלי. זה שארגון הוא מלכר והוא ללא כוונת רווח, הוא חייב להרוויח. אם הוא לא ירוויח או לא ישיג את הכספים, אין לו זכות קיום. אז זה שזה נחמד וזה תרומה לקהילה ופעילות למען הקהילה זה נחמד, כל עוד אין לנו מנגנון של ניהול עסקי ראוי גם בארגון, אנחנו מוצאים את עצמנו לא במקום הנכון, העמותה פשוט תיסגר. כל התפיסה הזו, בין אם זה עסק, בין אם זה ארגון, הבהרתי לכם גם בשיעור שעבר, שיש את התקן לאחריות חברתית, תקן ישראלי 10,000, שהוא תקן שלמעשה מרכז את מכלול הקורס שאנחנו מדברים, בראייה איך ארגון צריך ליישם ארגון, לא דווקא עסק, אלא כל ארגון. ארגון ממשלתי, ארגון פילנטרופי, ארגון עסקי, או ארגון שהוא עסק חברתי במגזר הרביעי שאמרנו שמתפתח עכשיו יותר ויותר, ואתם תשמעו על המגזר הרביעי. עדיין לא שומעים על זה בשוק יותר מדי, אני מספר לכם את זה למעשה משולחן הממשלה, אבל תכלס המגזר הרביעי מתחיל להתפתח בישראל, ואנחנו נדאג שהוא יתפתח ככה בצורה משמעותית פה בישראל, וכמו שהנושא הזה של אחריות חברתית ודיווח חברתי לא היה אף פעם, והוא נמצא בשוק, אתם תראו, עוד כמה שנים, הדבר הזה, עסק חברתי, זה יהיה ברור שזה צריכים לפעול ככה, כי לשם העולם הולך, ואנחנו למעשה עושים יבוא אישי, מה שאני עושה זה יבוא אישי, והתאמה לשוק הישראלי של התפיסה העסקית החדשה, והמודלים העסקיים החדשים. דיברנו איתכם גם במקום ROI, Return on Investment, המודלים העסקיים היום זה Return on
stakeholder investment, תשואה לסטייקהולדר, תשואה למחזיקי עניין. כל הדברים האלה, למעשה, זה נקודות שציינו במהלך הקורס. שאלות עד כאן? אלה שתי השיטות שיש. יש שתי שיטות לדיווח. שיטה אחת באה מהמקום של הסטייקהולדר, מחזיקי העניין. שיטה השנייה זה הטריפל בוטם ליין. השיטה המקובלת יותר או המובנית יותר, ככה לדעתי, ולכן זה מה שעשיתי גיור לישראל, וככה גם הדוח הראשון בישראל ששטראוס היה, הוא הטריפל בוטם ליין. אנחנו נתעמק בנושא הזה היום, אבל אני אתן כמה מילים על הנושא השני, כדי שלהראות לכם שיטה אפשרית, היא לא אסורה, היא לגיטימית לחלוטין, היא בסדר גמור, זה עניין של החלטה של הארגון. אבל כמו שאמרתי, יש את המקובלת יותר. ואפשר גם כמובן לשלב בין השיטות. אבל כשמשלבים מהשיטות, קשה לעשות כבר בקרה. אנחנו נדבר על נושא של בקרה, כי יש אפשרות להוציא בסופו של דבר ביקורת על אותו דוח, כך שיהיה מעין פלומבה, מעין סמל איכות על אותו דוח, על ידי או משרדי רואי חשבון, או גורמים שהם מבקרים חברתיים. כל אחד מכם יכול להיות מבקר חברתי. אין עדיין יש מתודולוגיה, אבל אין עדיין הסמכה פורמלית פה בארץ, מי זה מבקר חברתי. ממש, ויש מגוון רחב של מבקרים חברתיים, מקצוע שלמעשה ייצרנו בישראל, והיום המחלקה הגדולה ביותר זה שדוקטור יונתן מנוחין שירצה לכם כאן מבידאו זיוואף, מחלקה שהקמתי כשהייתי בזיוואף, ולמעשה המחלקה הזו 50% איכשהו מהשוק של הדוחות החברתיים, ועוסקת בביקורת. אבל לא חייבים להיות רואה חשבון לביקורת. בניגוד לביקורת דוח כספי, חייבים רואה חשבון, פה ביקורת יכולה לעשות על ידי גורם שלומד את זה בצורה מקצועית ורצינית, וכמובן משתפשף או מתגלח על השוק. אין בינתיים הסמכה פורמלית. כלומר, יש הרבה מאוד מקצועות בישראל שנוצרו כתוצאה מהתהליך הזה. יש מנהלי אחריות חברתית, מה שבעבר לא היה כזה דבר. יש היום מנהלי איכות סביבה, יש מנהלי אתיקה, יש מבקרי דוחות חברתיים, יש עורכי דוחות חברתיים. כלומר, יש הרבה מאוד מקצועות שקיימים בישראל, ושוב פעם, אין איזו הסמכה פורמלית, ויועצים לכל דבר ועניין בתהליך הזה. התפיסה הזו של סטייקהולדר, מחזיקי העניין, למעשה באה ואומרת, בואו נדווח על כל סטייקהולדר בנפרד, על כל מחזיק עניין בנפרד, לדוגמה, לקוחות, ובתוך הלקוחות, בואו נדבר על המרכיב הכלכלי, החברתי והסביבתי. כלכלי, כל ההתנהלות העסקית כלכלית עם הלקוח, איך פועלים, תנאי אשראי וכו'. הסביבתי, אם יש כל מיני היבטים סביבתיים מעניינים שעובדים עם הלקוחות ואו במוצרים שנותנים ללקוחות, אז דנים ומסבירים ומרחיבים בנושא. והחברתי, עד כמה אנחנו, למשל, חשוב לנו בריאות הציבור, ועד כמה אנחנו פועלים בצורה ראויה עם בקרת איכות כלפי הציבור ולפי תקנים מאוד מאוד ברורים. למשל מקרה רמדיה, אז הנושא של הבריאות הציבור, ככה הוא עצם, או בחברת רכב, נגיד בכל הנושא של הצמיגים, צמיגי פיירסטון, אז התגלו שהצמיגים לא בדיוק ראויים לנסיעה, ואז עשו ריקול להרבה מאוד צמיגים, וכל זה בא משרשרת הספקה שהייתה לקויה, ואז מצאו ליקויים, אז שרשרת האספקה שלא יצרה בטיחות למוצר, זה שוב פעם עוד מרכיב נכנס במרכיב החברתי. אז לאט לאט נתחדד מה נכנס לצד החברתי, מה לכלכלי, מה לסביבתי, בסוף נסכם את זה, יש שקפים סודרים לתהליך. אבל פה זה בא מהמקום שכל סטייקהולדר בנפרד, עם המרכיב של הצד הכלכלי, החברתי והסביבתי שלו, מה שכשנגיע לטריפל בוטם ליין זה תמונת מראה, זה בדיוק הפוך. זה הולכים לפי שלושת הממדים, אבל בתוך הממדים מדברים על כל סטייקהולדר בנפרד. כלומר, השיטות הן מעין תמונת מראה אחת לשנייה, אבל
הדרך של הסיפור היא דרך שונה. הדרך של הסטייקולדר באה מהמקום של בוא נשים פוקוס על כל סטייקולדר ונדבר עליו. הדרך של הטריפל בוטם ליין, שממש נתעמק בה, זה מהמקום של שלושה ממדים, טריפל בוטם ליין, וכל ממד איך מתבטא בו אותם סטייקולדר, שיכול להיות סטייקולדר מגיעים פעם אחת בחברתי, פעם אחת בכלכלי, פעם אחת בסביבתי וכו'. כלומר, הם פזורים לאורך כל ה-TBL. שאלות עד כאן בסטייקולדר, מחזיקי הסטייקים? אוקיי. בואו נדבר על הטריפל בוטם ליין. הטריפל בוטם ליין, למעשה הם לא זזים, ולמעשה הכל אף. זה הטריפל בוטם ליין, זה מה שנקרא בוטם ליין, שהמצגת אף עליך. בוא נראה איפה הסמן שיגיע, הגיע. חזר למקום, מדהים. אוקיי. גישת הטריפל בוטם ליין. ה-TBL תמיד מדברים על הבוטם ליין, על השורה התחתונה הכלכלית. תמיד בעסקים, באים ואומרים לך, תגיד תכלס את השורה התחתונה, כמה יצא לי משהו ביד, כמה השורה התחתונה של הדוח רווח והפסד, תן לי את השורה התחתונה, מתקבלים לשורה התחתונה הכלכלית, העסקית. זה מה שמעניין כאנשי עסקים, תביא לי את השורה התחתונה. אבל הבנו, אני מקווה, בקורס, אם לא הבנו עד עכשיו, אז תשאלו אותי ואני אנסה להסביר עוד ועוד, שהבוטם ליין כבר לא מספיק היום. אפשר לעשות את זה לטווח הקצר, טווח ארוך, לאורך זמן, חברה נפגעת מכל מיני סיבות שתיארנו גם בקורס. טריפל בוטם ליין, מה שאומר ארגון ימדד לפי שלושה פרמטרים, סביבתי, חברתי, כלכלי. המידע מתקבל באמצעות גישה זו נועד להקטין את סיכוני המשקיעים ולעזור להם לנתב את השקעותיהם. הרווח הנקי זה מהווה את השורה התחתונה בדוח רווח והפסד הכלכלי. זה הבוטם ליין הראשון. בוטם ליין, כלכלי, עסקי. זה מתחבר בסוף כל שנה לעון העצמי, מה שנקרא במאזן. שמעתם מאזן, נכון? אתם עשיתם איזשהו קורס? כן. אוקיי. אז אני לא רוצה רק לקלל אתכם חשבונאי, אז מאזן כמובן אתם מכירים הסבבה. אז זה מתחבר לעון העצמי, העון העצמי של החברה, שהוא העון העצמי הכלכלי. עד כאן למעשה זה הדוח הכספי. הדוח הכספי הוא חלק מהדוח החברתי. אוקיי? כך שהדוח החברתי מההגדרה הוא רחב יותר. נהוג לא להתיק את כל הדוח הכספי פנימה, ואנחנו נראה בהמשך מה נהוג להכניס, אז נותנים יותר פרמטרים עיקריים, פרמטרים חשובים, עסקיים. לא מעתיקים ממש את כל הדוחות הכספיים, כי אפשר להפנות לדוח כספי ליד. שתדעו שב-2014, התקינה הבינלאומית, ה-IFRS וה-GRI מתאחדים. כלומר, תבוא 2014, יהיה דוח אחד, מה שאני מדבר כל הזמן, שצריך להיות אחד, התקינה הבינלאומית הולכת לשם. ב-2014, עד שזה יגיע לישראל, כמובן, יקחו עוד 3-4 שנים אחרי זה, כן? אבל בעולם, 2014, IFRS, הכללה הזו החשבונאית, וה-GRI, הכללה מהחברתי, מתחברים, ויהיה דוח אחד שיכלול את כל המרכיבים. מה זה כל המרכיבים? יקחו את הדוח החברתי, יכניסו את כל הדוחות כספיים פנימה, ויהיה לכם למעשה דוח אחד עם החיבורים והקשרים והשפה האחידה בתהליך הזה. אז עד כאן זה למעשה הצד הכלכלי, ובדרך דומה מייצרים את השורות התחתונות הבאות, השורה התחתונה החברתית, עם העון החברתי, השורה התחתונה הכלכלית, מעון הסביבתי, כאשר צריך להבין מה זה עון סביבתי, מה זה למעשה אותו רווח סביבתי שיש לארגון. ודיברנו גם באיכות סביבה, למשל רווח סביבתי, שאנחנו נמחזר, אנחנו יכולים להרוויח מהתהליך הזה, גם במוניטין הסביבתי, וגם בסופו של דבר זה חוזר חזרה לשורה התחתונה הכלכלית, אפשר להרוויח ממחזור. התפיסה הזו של הטריפל בוטם ליין, שלושת הממדים, למעשה היא התפיסה שמחברת כל ארגון בצורה הבאה. שאלתי אתכם הרבה פעמים מה החזון שלכם ומה אתם חושבים, כל אחד ברמה האישית שלכם. כל ארגון וכל בן אדם ראוי שיהיה לו איזשהו חזון או כיוון. לא יודע כמה מכם בנו לעצמכם, בניתם לעצמכם את החזון, אבל התפיסה היא
שברגע שיש לבן אדם איזשהו כיוון, אפילו כיוון שהוא נראה עזוי, שהוא לא יכל להגיע אליו. ברגע שתשימו את החזון ואת הכיוון שלכם, אפילו שזה יהיה מאוד מאוד רחוק, אתם תראו, אפלה ופלה, שאתם מאוד מתכווננים לאותו מקום. יש כאלה שבאים ואומרים, עד גיל כזה אני בעסקים, עד גיל כזה אני בפוליטיקה, עד גיל כזה אני אשיג את הישיבה עם גורם X שמצוי בעיתון, ראיתי אותו עכשיו. ברגע שאתם יוצאים לכם את הכיוון הזה, או מייצרים לכם את החזון, אנחנו רוצים להוביל שינוי בערכים של עמותות עד שנת X, הכל מתחיל להתכנס. ככה ארגון, ככה חברה, ככה גורם עסקי צריך לעשות. ברגע שהוא בונה את החזון, סביבו יש אסטרטגיה, ערכים ומטרות, ושלושת הממדים, או שלושת השורות התחתונות, צריכות בסופו של דבר להתכנס לאותו מקום. כלומר, ברגע שקבענו את הכיוון, צריך למצוא עכשיו את האיזון בדרך, לא רק הצד הכלכלי, כי אם אתם אומרים, אנחנו רוצים שיהיה לנו עד עוד כך וכך שנים, מיליון דולר אצלנו בכיס. אז מה? אז כל האמצעים מקדשים את המטרה? אז אתם תעשו הכל בשביל להגיע למיליון דולר? אתם תעשו פעולות לא חוקיות למשל? כדוגמת שוד כזה או אחר ותגיעו למיליון דולר אולי מהר יותר למשל? למה חזון כל כך רחוק? בוא נעשה את זה בתהליך יותר מהיר? אז שוב פעם, כמובן זה לא מה שאני מלמד אתכם בקורס, ואני מקווה שזה לא המסר שאתם לרגע תחשבו. כל הרעיון הוא לעשות זה בצורה ערכית, בצורה שלמעשה היא גם טובה לסביבה וגם טובה לכם. לאורך זמן זה גם עושה טוב לכם, אפילו גם מחקרים וגם אנשים מעידים על כך שכשהם תורמים או עוזרים למישהו, לעתים הם מועצמים ונתרמים יותר אפילו מהנתרם, זה אותו אחד שעוזרים לו. התהליך הזה אמור בסופו של דבר ליצור לכם איזושהי מערכת מאוד מאוד מעניינת של ערכים. ושוב פעם, אני בא מהמקום, לא רק של ערכים, בואו תעשו ערכים ודברים טובים למען הקהילה, ותיכול להיות מעשים טובים, ובאמת תהיו אנשים טובים. זה בסדר גמור, לגיטימי, תתרמו, תעשו הכל. אני בא ואומר לכם שכל זה תעשו כי אתם תרוויחו לשורה התחתונה הרבה יותר. אתם תרוויחו עסקית לאורך זמן הרבה יותר. אתם תרוויחו לצד העסקי-כלכלי שלכם כתוצאה מהתהליך הזה. התהליכים האלו באים מהמקום שהוא טוב, אבל הוא גם מאוד מאוד עסקי. לפני שנכנס פה למבנה של הדוח וניכנס פנימה איך נראה הדוח, וכמו שאמרתי, אנחנו עובדים רק לפי העקרונות של ה-GRI, אם יש שאלות על החשיבה, על הרצון, על החזון. מישהו רוצה לספר על החזון שלו קצת משהו? יש לכם חזון? מישהו בנה לעצמו חזון? חשיבה, מה רוצה שיהיה גדול? מישהו רוצה לנסות? זה דווקא מעניין. מה? זה לא השיעור, אבל זה ביתרון אפילו יותר מעניין מאשר... יש קורס כזה באוניברסיטה העברית, From Vision to a Mission, From Mission to a Vision, מה שנקרא. איך לבנות חזון, קורס שלם במינה עסקים. אוקיי. איך בונים חזון? אתה היית שם בקורס? קורס השלם. קורס שלם, שתי נקודות זכות, שווה כל רגע. נסכים איתך בחשיבה, אבל אני לא מכיר את הקורס הספציפי הזה. מכנס אותך כל כמה שנים, כאילו לראות כמה, מה הצלחת, לדעת לעשות לעצמך אסטרטגיה שיווקית, איפה אתה תהיה כל כמה שנים. לעצור ולראות עד כמה אתה שמה. ומבטיח שמה שאמרת זה נכון, כי ברגע שקבעת את המטרה, אתה פתאום מגלה לאט לאט שגם נסעת לעצמך, אני עוד 5 שנים מ-א' ו' ג', אתה פתאום רואה שאתה... אז בדרך יש מכות בכנף. יש המון. אבל ברגע שכמו שבאים ומנווטים ואומרים, אני רוצה להגיע לצפון האמיתי. אגב, הוא שונה מהצפון המגנטי, כן? אז אני רוצה להגיע לצפון האמיתי. אני יודע שזה הדרך, בדרך יש שערות ובעיות, אבל לפחות הולכים לכיוון הזה. טבע בנתה את החזון שלה, וככה הם פועלים בצורה מדהימה. שטראוס בנו את החזון, והם הולכים ממש עקב בצד אגודל לאור החזון. הבנק הפועלים בנה את החזון, וככה בונים את כל הצעדים וכל האסטרטגיה וכל תוכנית העבודה נגזרים ממשפט אחד. משפט אחד, חזון זה לא עשרות מילים,
אוקיי? משפט אחד של חזון בא מהמקום שברגע שהוא מחובר לכם מאוד מאוד עמוק. עכשיו, תהליך של בניית חזון זה לא, טוב, בוא נשום כמה מילים, וואלה, נראה לנו הכיוון. בסוף בסוף כל מילה צריכה להיות במקום. למשל, דיסני, אז מה החזון שלהם? זה having fun, לעשות כיף. זה הכל, לא להיות החברה המובילה בעולם, לא החברה הרווחית בעולם, אלא לעשות כיף לאנשים. עכשיו, מהמקום הזה, הם בונים את כל תוכנית העבודה, את כל האסטרטגיה, את כל הפעולות. ברגע שהם עושים כיף, באים, שמים כסף, שורה התחתונה, מרוויחים עסקית. בשטראוס, בחזון, בעבר, התפיסה הייתה להיות חברה אהובה, כמה שיותר. ברגע שאתה חברה אהובה, או המותג שלך אהוב, יבואו ויקנו יותר ויותר, אוקיי? אם אתה בא ואומר, החזון שלי להוביל איזשהו תחום מיוחד בישראל שלא קיים, ראינו אותו בחול, צריך לבנות את אותו משפט שיבטא, ממש משפט קצר בכמה מילים, אבל זה לא לוקח ביום אחד, לעתים זה לא שבוע וגם לא שבועיים, לעתים זה אפילו חצי שנה. חצי שנה עובדים על משפט אחד. בשביל לעשות סדנאות חזון ולארגונים, עובדים בהתחלה שבוע שלם ויושבים בשביל לייצר משפט אחד. בכל מיני דרכים, מפעילים את האנשים, עד שבסופו של דבר פתאום כולם מתחברים וכולם יודעים לאן צריך להגיע. ואז ברגע שיש את החזון, עושים אחר כך הדרכות והטמעה עד אחרון העובדים, ואתה רואה, כשאתה מדבר עם עובד בשטח, הוא יודע לאן החברה הולכת. עכשיו, מפה כל אחד עושה את האינטרפרטציות שלו לחזון, אבל כמה שעושים, הכל במרחב החזון. אז החזון זה איזשהו משפט אחד שהחזון בדרך כלל יכול להשתנות פעם בעשר שנים, זה לא ברמה של כל שנתיים משתנה, אסטרטגיה משתנה ככה, תוכנית עבודה בטח כל שנה, אבל לא חזון. חזון זה משהו שאם אתם הייתם אומרים לעצמכם, מה אתם הייתם רוצים לראות את עצמכם בעוד עשר שנים? מישהו יכול לנסות להעיז ולומר לי ככה? זה לא יחייב כאילו, זה רק יכול לעזור. אחד אין חזון, הבנתי? או... מה זה? לא, אמיץ מספיק, משהו אחר. זה לא אמיצים מספיק, כן. לא, אני מבין, זה בסדר. גם אני לא הייתי מדבר אם הייתי בצד שלכם, אבל פה זה קל יותר כמובן לשאול ולדבר על התהליך הזה. לך יש חזון עשר שנים? כן, זה מה שאני עושה, וזה בינתיים ברוך השם מצליח. החזון שלי היה ככה... בתפיסה או בחשיבה שלי, בעשר שנים ככה הראשונות לעבודה מקצועית בראיית חשבון, הייתה להוביל למעשה בצד המקצועי בישראל ולהיות ככה מוביל שוק בתחום המקצוע ראיית החשבון. זה נשמע מאוד מפוצץ, אבל ככה מבחינתי זרקתי לעצמי שהוא יעד מאוד מאוד מטורף. מה שאני ממליץ לכם הרבה פעמים, זה מה שאני עשיתי בכל אופן, כדי להיות מוביל, לעתים אומרים, טוב, בשביל להוביל, סתם אמרתי לכם משפט כזה מאוד מפוצץ, להיות מוביל במקצוע ראיית החשבון בישראל. נשמע מפוצץ כזה, נכון? מה זה אומר, מה זה מוביל? אז בשביל להגיע ליעדים האלה, הייתי עושה מחקרים על איזה פינה חשבונאית ממש שאף אחד לא ראה אותה. סתם פינה. ברגע שאתה הופך להיות מוביל שוק בתחום הזה, כולם חשבו שאם הוא מוביל בזה, בטח אני מבין בכל השאר. ולאט לאט כבר עלו לרגל, כי יאו, הוא המספר אחד בארץ לדבר הזה, הוא בטח כבר מבין את כל השאר. וממש לא, אני הייתי רחוק מלהבין את כל השאר. אז עשיתי מחקר כזה ומחקר כזה, וככה למעשה הגעתי, ולמעשה גם היום אני מוביל בכל האקדמיה פה בישראל, ומוביל את כל הסטודנטים, וככה הקשרים שלי זה באו מהסטודנטים. אין לי איזה משפחה כזו או אחרת שלאורה אני בניתי את עצמי. אז בסוף אני מדבר על עצמי, כאילו שאני חושב על זה. אולי נעצור כאן. התפיסה הייתה לבוא, והיום שאני מגיע לדירקטוריונים לחברות, למעשה הסטודנטים, שזה כבר אלפי סטודנטים כל שנה, אני מכשיר בכמה סוגי מקצועות, למעשה הופכים להיות אותם אנשי עסקים, אותם יועצים, אותם גורמים שנמצאים בצד הממשלתי, המגזר הציבורי וכו'.
אחרי שהובלתי ואני מוביל בשוק, גם בתחום של עריית חשבון, בהיבט של גם הספרות המקצועית וגם המובילות באחוזי המעבר במועצה, אנחנו, למעשה יש לי בית ספר להדרכות בתחום, מבחינתי התפיסה הייתה לבוא ולהיכנס לעסקים. בגיל מסוים, נגיד את הגיל, לא משנה, אני... בגיל... גיל 17, אמרתי, אני רוצה להיכנס לעסקים, בדיוק. ואז הגיע גיל 17, וואלה, אף אחד לא קרא לי לעסקים. די שווה אותי, אמרתי, אני חזון, גיל 40 אני עובר לעסקים. גיל 40 ושבוע פתאום קראו לי לדגל, ללוות, לרכוש, הייתה קבוצה לרכישת בנק לאומי. אמרתי, סבבה, מתחיל נרוץ לרכוש את בנק לאומי. עם הזמן זה לא הסתייע, אחר כך קראו לי להיות החשבוני הראשי של הרשות ניירותך, אז אמרתי, בשלב מסוים זה מבחינתי פחות היה מעניין, כי זה לתפוס קשרים בשוק דרך הרגולטור, פחות עניין אותי, אבל זה כמו מועמד לאוסקר, אז אמרתי, טוב, נלך, נשב עם יושב ראש הרשות, אז אפשר לומר שהייתי מועמד לדבר הזה, אבל זה היה נחמד ולא יותר מזה. ובמקביל, סימנתי שאני רוצה להכיר את הגברת שרי אריסון, במשך הרבה מאוד זמן, היום אני אגיד לכם מה אני גם מסמן, ואולי מישהו יכול לעזור לי לממש את החזון אחרי זה, אבל בעיקרון, איך אני פוגש את הגברת שרי אריסון. וניסיתי במשך שנה וחצי, לא הצלחתי, ניסיתי מפה ומפה, ואמרתי, אני סך הכל מה אני רוצה? לראיין אותה לאנציקלופדיה, לאחריות חברתית שכתבתי. שלימים יצא, והיא הבסיס למעשה של כל התפיסה הזו בישראל. דיברתי על זה, אמרתי שזה מה שאני רוצה. ובסוף, אחרי שנה וחצי, איך הכרתי את שרי? למעשה, המזכירה שלי, סיפרתי לה את זה, היא אומרת, מה הבעיה? אני מארגן לך עכשיו פגישה. אמרתי, מה זאת אומרת? היא אומרת, אחותי, זה המזכירה של שרי. תוך שבוע הייתה ישיבה, ואחר כך התחברנו בחזון, והשעה ההיסטוריה הפכת להיות המשנה למנכ״ל. בגיל 40 פלוס הייתי המשנה למנכ״ל, מנהל הכספים של הקבוצה, מנהל הפיתוח העסקי של הקבוצה, ומאז ועד היום אני דירקטור פועלים בכל החברות, למעשה הדירקטור היחידי שנמצא בכל החברות של הקבוצה, בנק פועלים, שיכון ובינוי, סולל בונה, סולל בונה ארצות חוץ, שיכון ובינוי נדל"ן, ועוד אני דירקטור כבר איזה 6-7 שנים לפחות שם בקבוצה. התפיסה הזו של ברגע שאתה מסמן, למרות שבדרך זה כאילו מאכזב, מה, איך אפשר, זה לא מסתדר וכו'. בשלב אמרתי, אוקיי, אני רוצה להיות איש עסקים עצמאי, אז אמרתי, אני הולך לרכוש חברות. קש חברה, מה יש לי? הון של אריסון מאחוריי? לא, אני בא ורוצה לרכוש, אני, ניר זכניסקי, רוצה לרכוש חברות. תעשייה מסורתית. סימנתי, לא פשוט, כן, לרכוש חברות, כן, להשתלט, לא להשקיע במניות. אני לא שחקן בשוק ההון, לא משקיע במניות, אני רוכש תעשייה מסורתית. ברגע שסימנו, מאז יש רכישות. לפני שבוע וחצי רכשתי את הפעילות של מדגל גם, יש לי כמה מפעלים באפול, הרחובות, תחומי הפלסטיקה ועוד. מאיפה זה בא? ברגע שמכוונים, אז משם הפתרונות הפיננסיים מגיעים, השותפים הרלוונטיים מגיעים, אבל צריך לכוון. סימנתי עצמי בגיל 50, לא הגעתי, אבל אני עכשיו מגיל 17, כמו שאמרת, אז בגיל 50, לעבור לפוליטיקה. אבל מה שאני אומר בפוליטיקה, נראה לי זה מסוכן, כי אחר כך מדביקים עליך דברים, אבל בינתיים אנחנו עושים הרבה מאוד דברים למען הקהילה, שאיכשהו זה עוזר לממשלה ועוזר בפוליטיקה, אבל שוב פעם, זה הסיפור האישי הקטן שלי וכמה נקודות בדרך. יש מלא אכזבות בדרך, זה לא הצלחות, אין פה קבלני הצלחות. יש הרבה מאוד אכזבות, אבל כל האנשים המובילים במשק, אנשי עסקים המובילים, כמות הפעמים שנפלו ועשו פשיטות רגל, היא מאוד מסיבית. אחד, כמעט אחד שאתם מכירים בשמות שהם מובילים, היו שם, אוקיי? ואם לא היו שם, אז הם נמצאים שם עכשיו, אוקיי? חלקם נמצאים היום שם, אוקיי? אבל זה לא אומר שזה לא הכיוון שאתם צריכים לחלום עליו. עכשיו, כל אחד במקום הזה, יש כאלה שמתאים להם להיות עצמאים, יש כאלה שמתאים להם להיות שכירים, ובתוך התפקיד כשכיר לעשות את המובילות, זה בכלל לא קשור לסיפור האישי שלי וכו'. ואני, בתור אחד, אני עומד לפניכם עכשיו ומדבר, אני שהייתי עולה לבמה עוד בצבא כקצין, הייתי נהיה אדום כולי ונלחץ מאוד, ובכל שהייתי מצליח לדבר מילה. אמרתי, אני רוצה לדבר. כלומר, זה היה נתקע פה. תהליך שאתם מחליטים, וזה קורה. פחד במה זה הפחד הכי גדול בזה. והם תנו לי 1,000 איש בכנס, זה בכיף. תנו לי ככה כמה שנים אחורה,
לחץ נוראי, לא מוכן, בורח מהדברים האלה. אז התהליך הוא, זה ברגע שקובעים את החזון, וזה משהו שהוא, כמו שאמרתי, רחוק ממה שאתם חושבים שאתם מסוגלים, משם תגזרו את הכל, משם תובילו את התהליך של החשיבה שלכם, ומשם בונים, אחרי שבונים את השורה הזו, אז, ומי שרוצה, אם אתם לא רוצים לדבר פה, אבל מי שרוצה באמת ברמה האישית, תרימו טלפון, ננסה אפילו לעזור לכם, לבנות לעצמכם את החשיבה, ומי שרוצה גם להגיע לכל מיני כיוונים, אני אשמח לעזור. כלומר, זה מה שאני עושה היום, אני כל, מה זה היום? מה שאני מכיר את עצמי, רק עוזר לאנשים, אני כל הזמן עסוק בלעזור לאנשים, ואני מאמין שהדבר הזה לאורך זמן הוא טוב. לאחרונה, כאיש עסקים, פתאום מצאת את עצמי מבקש מאנשים. אז זה מאוד קשה לי לבקש, יותר קל לי לעזור מאשר לבקש. אז בתהליך הזה, מבחינת התפיסה שלכם, אם מישהו רוצה שנעזור לו בחשיבה בתהליך, רק תרימו טלפון בכיף. עכשיו אני אגיד לכם מה אני מחפש, כן? עכשיו תעזור לי אתם. רומן אברמוביץ', אתם מכירים? רוצה להיפגש איתו, זה הכל. אתם להרגיע לי משהו? למה? תסתכלו בצ'לסי, לא שאני חובב כדורגל, אבל בעיקרון, צ'לסי הוציאה דוח חברתי. זה בדיוק הנושא של השיעור היום. כלומר, זה אחד מהגורמים המובילים ככה בעולם, שווי רק 24 מיליארד דולר, שהוא לא נמצא בישראל, הוא יהודי, והאחריות חברתית מדברת אליו. כלומר, זה חלק מהתפיסה והחזון והחשיבה שלו בתהליך. אז להביא אותו לישראל, ככה זה איזשהו חזון, אני נושא כבר שנתיים וחצי, הגעתי כבר למעגל הראשון, לא מצליח. אז לא יודע, מישהו פה מכיר במקרה, או במעגלים אני, ואני לא צוחק, זה ממש ברמה הזו, כל מקום שאפשר, אני מספר שאני מחפש זה, ומשם היה לי איזה קטע שמישהו סימס לי את המילה רומן. אז שלחתי לו, אני מכיר את הבחור, שאלתי לו, התכוונת לרומן אברמוביץ'? סתם. הוא אומר לי, כן. אז אמרתי, מה, אתה מכיר אותו? אני לא מכיר, אבל מכיר מישהו שמכיר. אז אמרתי, אתה יכול לחבר אותי? אז הוא אומר, תתקשר. התקשרתי, דיברתי, הוא אומר, כן, בוא ננסה. ניסה, אמר, הוא לא רוצה להיפגש איתי. ורומן, שלחתי לו את האנציקלופדיה לאחריות חברתית, כשהוצאתי אותה לפני כמה שנים טובות, אז שלחתי את זה לכל העולם, שלחתי לאברהם גרנט, אז שהוא היה בצ'לסי, ולרומן. רומן, יש לי מכתב ממנו שהוא קיבל והוא מודה וזה. אז אמרתי, אם הוא קיבל מודה, אולי הוא מוכן להיפגש איתי. הוא לא מוכן בינתיים להיפגש איתי, אוקיי? אז האם מישהו פה באמת יכול לעזור? מה? אז זהו. אז מישהו מכיר את המזכירה שלו, תאמינו לי, הכל, הכל בסוף, זה רק משם. זה לא משום קשרים מלמעלה. התפיסה היא, זה לא מלמעלה. זה הכל מעבודת שטח. אני גם מאמין, צריך לגדול מלמטה, ולא להיות מוצלח מלמעלה, כי מלמעלה אתה לא יודע מה קורה, עובדים עליך. אני תמיד בא מלמטה, לומד ועובד בעצמי, עושה את הפעולות בעצמי, כי אני חושב ששם אתם צריכים לצמוח. אז זה החיים שכאלה עליי, אבל כי אתם לא רציתם לדבר על חזון, אבל אני מאוד מאוד אשמח לעזור לאנשים לבנות חזון, כי בלי החזון אין למעשה תפיסה, אז החברה מתגלגלת, מתנהלת מה שיש לה, הזדמנות עסקיות נחמד וכו', ואם לא מסתדרים, אז גם בסדר. זה לא ככה חברה או ארגון או בן אדם כישות אישית צריך להיבנות. יש לכם פה שלושה אלכסונים. יש לכם את האלכסון של הפתיחה, גוף וסיכום. ככה בנוי דוח על אחריות חברתית, סביבתית, כלכלית. נתחיל בצד ימין. צד ימין, דבר המנכ״ל. לעתים, מה זה לעתים? בדרך כלל התפיסה היא לשים את דבר היושב ראש ודבר המנכ״ל. אוקיי? דבר היושב ראש ודבר המנכ״ל, האמירה של עמוד וחצי, וזה מעין, תחשבו, מעין תקציר מנהלים או מעין סיכום על כזה לגבי החשיבה של חשיבת על על הדוח של אותו יושב ראש, אותו מנכ״ל, אותו גורם שהוא מוביל את הפירמה. זה למעשה, אם מסתכלים וקוראים, הסיכום הזה מדבר קצת על הפרופיל, קצת תחולת הדוח, קצת חזון, שלושת הממדים וקצת חזון לעתיד או מבט לעתיד. זה מה שאתם רואים, אין סיכום הסיכומים, כל אחד מהזווית שלו. בתוך האמירות האלו יש את המבט לעתיד גם. המבט לעתיד הוא אחד הדברים החשובים לאורך כל הדוח. לא מספיק אמירה פה,
אלא לאורך כל מימד וממד, בכל חלק וחלק, חייבים מבט לעתיד. זה לא רק שיקוף המצב הקיים, זה לומר איפה אנחנו נמצאים היום, ולאן אנחנו רוצים ללכת. כי בלי זה אי אפשר להתקדם. אם אין יעדים, כמו שאמרתי, אם אין חזון, אסטרטגיה, תוכניות עבודה, אי אפשר להתקדם. אם אין יעד שפתני קדימה, לא מוכרח להיות שפתני מאוד, משהו לשפר, אין משמעות לדוח. אז שיקפתם את הזה, שנה הבא תשקפו המצב. מה זה יעזור? איך זה יראה שאתם בשיפור מתמיד? כל הרעיון של כל תפיסת האיזו, כל איזו שיגידו לכם איך זה בנוי, תאמרו לעצמכם מה אתם נמצאים היום, איפה אתם רוצים לשפר, שנה אחרי זה תדווחו פנימה והחוצה איפה אתם נמצאים, ואם אכן שיפרתם, כן או לא. אם שיפרתם מצוין, כמו שאמרתם, אם לא שיפרתם, למה לא שיפרתם? ותדווחו על אי שיפור. הדוח הוא שקיפות עסקית מלאה. זה לא דוח שיווקי. מנסים לעשות דוח שיווקי, אבל יש פה דברים במרכאות רעים, או אני קורא להם אתגרים לשיפור. אני פחות אוהב את המילה דברים שליליים או רעים. אני אומר, יש פה אתגרים לשיפור. ואז מהמקום של אתגר לשיפור, אנחנו באים ואומרים, שמו, אנחנו לא השגנו את היד הזה, אנחנו יודעים, עשינו הישג מסוים, לא מספיק, ממה שהבטחנו, אנחנו בשנה הבאה נעשה כך וכך. כמובן, לאורך זמן, אם מבטיחים ולא מקיימים, אז כמובן זה לא יהיה טוב. אבל התפיסה פה לאורך כל הדוח, ושוב פעם כך בנוי הטריפל בוטום ליין, כמו שאמרתי לכם, שזה בעיקר, החלק הזה זה רוב הדוח. פה זה 4, 5, 6 עמודים גג, פה זה 2, 3 עמודים, אבל זה רוב הדוח. כלומר, רוב הדוח כאן, כל העובי שלו, זה אותם החברתי, סביבתי, כלכלי, זה מה שמופיע כאן. התפיסה הזו של דבר המנכ״ל מכניסה אתכם למעשה לדוח, ולפעמים כדאי לקרוא את זה, גם בעבודה שלכם, לקרוא את העמוד הראשון, להבין קצת מבבט על החברה. ואז להיכנס לאותו מימד, לאותו סעיף, באותו פינה שאתם רוצים לעבוד עליה. אתם רוצים את כמות הנטרן באדמה, אז אתם תיכנסו לממד הסביבתי, לכמות הנטרן באדמה. אבל לפני זה תראו קצת מבט על מה מדובר, מה זה החברה הזו, אוקיי? ואפילו אולי תקראו קצת כמה מילים, את כל הפתיחה כזה. מאוד עזר, לא בשביל העבודה. בשבילכם, בשביל להבין לאן אתם נכנסים בכלל. ואז תיכנסו לפינה שעליה דיברנו, שאתם תיכנסו ותעשו את העבודה. התפיסה היא של העבודה זה יותר שתחוו קצת את הדוח. ואחר כך תכנסו לאיזה פינה, תשבו וכו'. כמו שאמרתי, מהמקום, אני לא מחפש אתכם כתזה או כדוקטורט, אני לא מהמקום הזה יבוא ויבדוק לכם את העבודות. הכל כמובן בעירייה חיובית, הגדרתי את זה, הבטחתי לכם בתחילת הקורס, ואני ממשיך לקיים, ואתם גם תראו, כמובן, אבל אתם צריכים כמובן לעשות עבודה, אחרת אני לא אוכל לתת לכם אפילו ציון ראוי. זה יהיה אפס אם לא תביאו לי שום דבר. הפרופיל. הפרופיל זה מעין החברה או הקבוצה, באיזה מגזרי פעילות היא עובדת, באיזה מקומות היא נמצאת וכו'. כל התפיסה הזו של פרופיל יכול לעשות על בסיס לפעמים מפה, שמים מפה של העולם ומראים את המקומות שנמצאים ובכל מקום את תחומי הפעילות. או שמים איזשהו מעין פלחים כאלה שמראים את מגזרי הפעילות. כלומר, מנסים לשקף בצורה ויזואלית איך החברה פועלת, באיזה מגזרים, מה הפרופיל, מה תעודת הזהות של הארגון, אוקיי? תחולת הדוח בחטא, לא בחף, זה לא מה שזה, אלא תחולה על מה זה חל. פה זה נקודה חשובה, כי עיקרון בסיסי בכל הדוח הזה זה שלמות. לקחת וליצור שלמות. מה זה שלמות? לא מוכרחים לדווח על הכל מכל וכל. אבל צריך לדווח על מה לא מדווחים. אם יש מפעל מסוים שאנחנו לא רוצים לדווח, תאמרו, אנחנו לא מדווחים כי המפעל הזה רק לאחרונה רכשנו אותו. רק לאחרונה התחלנו להטמיע את החזון ואת הערכים. רק לאחרונה תפיסת האחריות חברתית נכנסה. אם לא נגיד את זה, יגידו, רגע, מה אתם מספרים שאתם עושים? הנה המפעל הזה, אתם בכלל לא עושים כלום. חייבים לבוא ולתאר את התפיסה הזו בתוך התחולה. לומר איזה אזורים גיאוגרפיים לא מדווחים, איזה פעילויות לא מדווחים, כדי ליצור שלמות. מה מדווחים, מה לא מדווחים, תמונה מלאה. אין תמונה מלאה,
סיכוי שיתקפו אותה, אותה חברה ויאמרו, אתם לא שקופים איתנו, אתם לא מספרים לנו את האמת, אוקיי? אז בתחולה, לעתים זה גם בצורה של מפה, לעתים מספרים את זה בצורה סיפורית וכו'. הפרק של חזון וערכים, כמו שאמרתי, מקווה שמספיק דיברנו על התהליך הזה, על התפיסה של החזון, הערכים של החברה, רושמים את השורה 2 של החזון, מסבירים כל מילה בחזון, את החשיבה ואת התפיסה בנושא. למשל, באריסון, כשנבנה החזון, אני אז חשבתי שאני יודע לכתוב חזון, אז באתי לשרי, אמרתי, אני אכתוב חזון לאריסון, אמרתי, תנסה. כתבתי, די צחקה עליי קצת, ככה בעדינות, ואמרה, אני אראה לך מה זה לבנות באמת חזון. חצי שנה לקח לנו לבנות חזון של קבוצת אריסון. החזון היה אז, השתנה, אחרי 10 שנים הוא השתנה למשהו אחר, אבל החזון היה אז הבטחת הקיום האנושי על כדור הארץ. נשמע לכם חזון יפה, נכון? מכובד, נכון? יורדים לחברת ההשקעות, זה להשקיע בהבטחת הקיום האנושי על כדור הארץ. נשמע גם מפוצץ גבוה, נכון? משם ירדנו לשיכון ובינוי, לקיים סביבת חיים בת קיימה. תראו את שיכון ובינוי, החברה המובילה בתחומי הקיימות ומרוויחה, למעשה החברה המובילה גם ברפריות, גם בתשתיות. חברה שהפסידה מינוס 256 מיליון שקל כשנכנסנו, היום היא פלוס 500 מיליון שקל רווח בשנה. החברה הזו, עם חזון, אסטרטגיה עד אחרון הברזלנים, יודע את השפה, גם בשפה שהיא לא שפה העברית, הוכשרו אנשים ומדברים את החשיבה ואת התפיסה, ואתם תראו את זה גם כמובן בשטח, בנייה ירוקה, אנרגיה מתחדשת ועוד. התפיסה הזו של מבניית חזון ועד הרמה המאוד מאוד טקטית, זה לבוא ולעשות את המהלך הזה. חברת מיה, מי שמכיר, חברה של אריסון שהוקמה בתחום המים. מה החזון היה? סך הכל להקטין את הדלף בצנרות. חצי שנה לקח לנו להגיד את המשפט הזה, חצי שנה, בשביל להגיע לפינה הזו. מה זה להקטין את הדלף? אתם יודעים שאומרים שמים חסר בעולם. למה חסר מים? כי הם פשוט דולפים החוצה. בדרך לירושלים נעלמים 60% וזה קורה בכל העולם, בין 30% ועד 60-70% בצנרות נעלמות, הצנרות נרכבות ולאורך זמן. אז סך הכל מה צריך? אם מוצאים פתרונות להקטנת הדלף, הכל מצוין. ראש עיריית שיקגו אמר למנכ״ל אז של מיה, קוראים לחברה הזו, שהושקע שם הרבה מאוד כסף, זה המיזם הגדול ביותר בעולם, אוקיי? בתחום הזה, שהוא מוביל שוק, מרעיון בלבד, אוקיי? זה סטארט-אפ שתופס בעולם. הוא אמר, אם אתם באים ואומרים לי שבזמן ההפסקה שהולכים בפוטבול לשירותים, ואתם לא תדאגו שיהיה לחץ בצנרת, אז לא יכולו להוריד מים בשירותים, אני למחרת אף. כלומר, אתם צריכים למצוא פתרון של לחצים במים, כי אם אני, נגיד, לא לוחץ, אז פחות דלף יהיה, נכון? פחות לוחצים, פחות זרימה, אז פחות דליפה. אבל אם אתה צריך עכשיו מים, מים למקלחת, לשירותים וכו', צריך שיהיה לחץ מסוים, אתה צריך למצוא את הפתרונות לדברים האלה. אז מחזון, איך מגיעים בסוף הדבר לפתרונות הנדסיים ותפעוליים ותשתיתיים, אוקיי? סתם, חזון, אוקיי? נשמע כזה מפוצץ. זה ממש מגיע בסוף הדבר לתכלס ומרוויחים הרבה מאוד כסף מהתהליכים האלה. מאותם מילים שמדברים אתכם חזון, אני לא יודע כשעשית את הקורס, אם דיברתם על הצדדים הפרקטיים של התהליך, אבל למעשה בסוף הדבר מגיעים לשם. שלושה ממדים. כן, בבקשה. חבוד, אני מרגיש שאני מונולוג, אני מגיע לדבר יותר. כן, אני מדבר עם עצמי. מי שהיה אחד המרצים, הוא שי גורן, הוא עבד במקן אריקסון, כזה עוזר וכזה, והוא אמר שזה בסופו של דבר לאור מה אתה קם בבוקר. ובכל פעם שאתה נתקל בבעיה, תחזור אחורה לחזון. וכל פעם שאתה צריך לעשות משהו ואתה לא יודע איך לעשות, תעצור, תחזור לחזון. אם שם אתה לא מוצא את הפתרון, אז או שהחזון הוא בסדר, או שהבעיה שאתה קצת מורכבת מדי. זה מורכב מדי. אתה בא ואומר, בעיקרון, כל דבר, בסופו של דבר, אם לא מגיע לאותו חזון, אז בוא תחזור, תראה איפה החזון. אבל אם זה מורכב, זה לא אומר שבוא תבדוק את החזון, כי כמו שאמרתי, החזון בהגדרה הוא מורכב. החזון בהגדרה צריך לתת לך תשובה כללית לאור מה אתה קם בבוקר מחר לעשות. מה שמניע אותך, מה שעושה לך כיף, אמיתי. יש כאלה שיגידו, אנחנו רוצים לעסוק באמנות, אבל אתם לומדים מקצועות פרקטיים. אני למדתי ראיית חשבון, מה הקשר ראיית חשבון לאחריות חברתית, אוקיי? ראיית חשבון, הרגשתי שזה כיוון פרקטי, בכלל רציתי להיות רופא, אוקיי? אבל למדתי ראיית חשבון. בסוף אני
עוזר לאנשים, כאילו החזון, בסופו של דבר זה לעזור לאנשים. ברגע שאתה מוכוון לכיוון של אותו חזון גדול, אז בדרך, אמרנו, מכות בכנף, מורכב, זה לא מה שצריך אבל להניע אותך מהתהליך, אם זה באמת החזון. יכול להיות, כמו שהוא אמר המרצה, שאולי זה לא באמת החזון שלך. אולי זה לא מה שבאמת באמת מתחבר. שאם באמת כל אחד יבדוק לעצמו, מה באמת הוא היה הכי רוצה? הכי הכי רוצה. אם אפשר, שהיו מאפשרים לו את התנאים לדבר הזה, מה באמת בחלום? כי בסוף אתם מגיעים בגיל מסוים, שואל מה אני רוצה להיות על היחטה ועוד איזה. למה לא תהיו על היחטה עכשיו? למה לא? יש קורסים בזה, לא עולים הרבה כסף, תהיו סקיפר. זה נראה לכם חזון גדול? לא. תחיו, יש אלה אומרים, אה, בפנסיה נחסה. מגיעים לפנסיה, בסוף מתים. אתם צריכים לחיות כל הזמן את הרגע. מאוד קשה לחיות את הרגע, כן? מאוד קשה. אבל צריך ליהנות כל הזמן מהדרך. לא רק מההישג, הנה, השגתי, וואלה, איזה כיף. אבל זה נקודה. כל הזמן ליהנות, אז כל הזמן להרגיש שאתה מוכוון לאותו מקום. אם זה כנראה לא מתחבר לך, אז לא מתחבר, אז בזה זה נגמר, ובאמת צריך לבנות חזון נכון. שלושה ממדים מורכבים מאותם טריפל בוטם ליין. ולפני שנכנס לשלושה ממדים, אולי תוציאו איזה דף, תרשמו כמה מילים. נשאל אתכם שאלה, אוקיי? אתם זוכרים שזה בונוסים, כן? זה לא ללחץ כאילו מהמבחני פתע האלה, בסדר? זה בשביל שנצ'פר אתכם על זה שבאתם להיות כאן איתנו באמצע הלילה כזה. והשעות כאלה מעניינות. תרשמו את השאלה הבאה. מדוע לדעתכם? מדוע לדעתכם? כדאי לתאגידים לדווח על ההשפעות הסביבתיות והחברתיות מעבר על ההשפעות הסביבתיות והחברתיות מעבר לדיווח הכלכלי הפיננסי, המסורתי. ותשמעו שלוש סיבות. לא 10, לא 20, ככה שלוש סיבות, טריפל בוטם ליין, טריפל בוטם סיבות. בסדר? בממד הסביבתי. בממד הסביבתי, עוד מעט נדבר קצת על המבחן, אבל בממד הסביבתי, כמובן יש רשימה ארוכה מאוד של דברים, אבל יש פה את עיקרי הדברים. יש פה את כל הדברים שקשורים לפלטות, אוויר, ים, יבשה, כל סוגי הפלטות נמצאים במסגרת הדיווח הזה. התהליך של הפלטות חשוב גם לנושא של ה-CDM, מה שאיתן דיבר איתכם, איתן לוי, דיבר איתכם על ה-CDM, מה שנקרא מנגנון פיתוח נקי, מה שנקרא אפשרות לקבלת כספים על הקטנת פלטות, על בסיס הבורסה שעוסקת בנושא הזה. ניתוח של כל מחזור חיי המוצר, מה שנקרא מהשלב שחשבו עליו, הפיתוח שלו, ועד השלב שהוא נגרע מהקו החיים שלו, ועד כמה הוא בסופו דבר מתקלה או נעלם בסביבה. הפרת חוקים וכנסות, חברות מספרות כמה הם עשו דברים עדים, שליליים, רעים, אבל כמובן בראייה האתגרית. הנה, עשינו 20 כנסות, היו לנו 20 כנסות שנה שעברה, היום רק שני כנסות, ובשנה הבאה לא יהיה לנו כלום. כלומר, עבר, הווה, עתיד. מה? אז צריכים לומר, כן, כן, צריך לספר, השקיפות, מוטיבציה של עובדים. רואים סקר שביעות רצון, ויש שם נניח 20 הערות, מתוכם 5 רעות. אם אני אתן הערה אחת רעה, כן? ו10 טובות, זה יראה ששמתי את האיזון הלא נכון. אם אני אגיד, 1 רעה ועוד 4 טובות, זה איכשהו משקף את הרעות
מול הטובות באזור של האיזון הזה. כלומר, זה צריך לשקף את המצב לאשורו, כי אחרת הסטייק הולדר יבואו ויאמרו. העובדים יגידו, מה, שמתם פה את כל הנתונים, אתם לא כתבתם מה שאמרנו לכם. הספקים יספרו שם שאתם עובדים איתנו בצורה סביבתית ראויה, יגידו, לא, כל החומרים שאתם מקבלים איתנו, אתם חזרים לנו את זה עם קרינה ועם דברים רעים, שאנחנו לא נתנו לכם את זה בצורה כזו. כלומר, אנחנו צריכים להיות במצב שבכל הדוח, כולל פה, כולל בהפרת חוקים וכנסות לשאלתך, לספר את האמת. חברת מוטורולה הראתה לאורך זמן איך היא מפרה חוקים וכנסות, אבל איך היא יורדת, וכשהיה עלייה, הסבירה מה קרה ומה זה נובע וכו'. או שאם יש לה קרינה על הסביבה, היא לא מתעלמת מעקרונות הקרינה. יש קרינה. עכשיו מספרים לכם סיפורים ומחקרים שקרינה זה אפילו תורם למוח. זה חיובי, אוקיי? יש מחקרים כאלה. שילמו להם לעשות המחקרים או לא, לא יודע. להאמין לזה קשה. אבל הם אומרים שעומדים לפי התקן. רק שהתקן זה לא אומר שהתקן הקיים העולמי, זה שעומדים בו, זה לא יפגע אישית בכם או לא יפגע בבריאות שלכם. אבל לפחות הם שמים את השולחן, אומרים זה התקן, זה הקרינה וזה המצב. אנחנו לא יודעים אם זה פוגע או לא פוגע, כי אין עדיין מספיק מחקרים. עוד 10 שנים, נראה אם, לא יודע, צמח לנו זנב או כל מיני דברים כאלה. השימוש בנייר, ריסייקל, כל מה שקשור לשימוש בנייר, אין ארגון שאין לו איזשהו נייר. אומרים, פייפרלס? יש יותר פייפר מאשר לס. בעיקרון רואים לאורך זמן שימוש ממשיך להיות בנייר, אבל מנסים להראות איך מצמצמים. עד כאן זה למעשה כל הדברים איכשהו הפנימיים וההתנהלות הסביבתית של הארגון. קדימה או משהו קצת יותר חדשני, יותר רציני של החברה, זה לבוא ולדבר על מוצרים ירוקים, מוצרים ברי קיימא, מוצרים מתכלים, מוצרים שהחברה הולכת לכיוון שלהם. איתן נראה לכם במצגת שלו, שלאור זמן מדברים על אנרגיה מתחדשת יותר ויותר. עדיין אנרגיה מתחדשת היא בהיקף לא גבוה כמו הנפט והגז, אבל לפחות מנסים ללכת לכיוון. אז כל מיני מוצרים שהם ידידים לסביבה, לאט לאט עם הכיוון של החברה הוא ללכת לשם, אז צריך לבוא לספר על זה. ושהמוצרים של החברה יותר ויותר לכיוון הזה, ולעיתים כבר אין ברירה. יש תעשיות שאין ברירה ומחייבים את החברה לפעול בצורה ירוקה. אוקיי? הממד החברתי. ממה הוא בנוי הממד החברתי? כן. סליחה שאני חושב אותו אחר, אבל הכוונה שהחברה מייצרת מוצרים גם. לא, הרעיון שלי זה כבר שהיא לוקחת זה צעד קדימה, שהיא מפתחת ומייצרת מוצרים ירוקים. שזה כבר מתקדם, כן? עוסקת או לא דווקא בדברים כאלה, לא רק בתחום הקלינטק, אלא שהמוצר שלה בתחום הרכב, אז הפלסטיק שלה הוא פלסטיק מתקלה. אני במפעל שלי ייצרתי למשל בקבוקים מהמילן תירס. כלומר, כשאתם שותים, המוצר הזה מתקלה. אז זה לא מסרטן, נכון? הפלסטיק, אומרים שהוא מסרטן, זה נמצא בחום, יוצא חומרים מסרטנים וכו'. זה רלוונטי לחברה שאתה נותנת שירותים. שירותים? למה אתה, במסגרת השירותים, אתה לא יכול לדאוג שיהיה פחות שינוע של אותם אנשים ממקום למקום בצורה כזו. אתה גרמת בעקיפין או לא בעקיפין לאיכות סביבה טובה יותר. כלומר, בפיתוח השירות שלך הוא שירות ירוק יותר. אתם מכירים את החברת שליחויות שהיא עם האופניים? אז בואו נתן לה שיווק, יש חברת צ'יקלטה, אוקיי? צ'יקלטה. בארץ בטח. החברת שליחויות שאני עובד זה רק איתה. צ'יקלטה זה חברה שכולם נוסעים באופניים, כולם ספורטאים רציניים, כאילו הם שליחים עם אופניים. אבל אופני מירוץ, חבר'ה רציניים, עם בגדים מדהימים, הם באים אליכם עם הבגדים, הם בחורף, בקיץ, בסתיו ובאביב, לא משנה, הם נוסעים עם אופניים. רק אם זה לנסוע לירושלים, אז הם לא נוסעים לירושלים, כי אתה רוצה שליחות דחופה, אתה לא תגיע היום, בסדר? אבל בכל מרחב אזור א', גוש דן כזה, הם מספקים שירותי שליחויות במחירים מעולים. חברה ירוקה עד הסוף. כלומר, הכי טוב לממן כזו חברה, גם במסגרת שרשרת ההספקה, שאתה עובד עם ספקים כאלו, מאשר ספקים אחרים. הצד החברתי, אוקיי? הצד החברתי, דיברנו על מעורבות בקהילה, ואנחנו את הנושא הזה עוד נרחיב עוד קצת באחת מההרצאות בהמשך, אבל דיברנו על פעילות למען הקהילה ופיתוח קהילתי כלכלי, פה זה נמצא.
זכויות אדם ואזרח, זכויות עובדים, סביבת עבודה, כל המרכיבים האלה שעורך דין גדעון פישר נתן לכם את ההרצאה, ששם היה הרבה מאוד דברים, ראיתי שאתם מתעניינים בצד הפרקטי לכל אחד ברמה האישית שלו, פיצוי פיטורים, חופשה וכו', אבל כמובן זה חלק מסביבת העבודה והזכויות האדם באשר הוא בכל מקום שהוא נמצא, בין אם זה הזכויות הבסיסיות של האדם ובין אם זה זכויות בסביבת העבודה שלו. זה קשור לפן החברתי. כל מה שקשור לקוד האתי וההתנהלות האתית שדוקטור אבשלום אדם נתן לכם את הפרק הזה והרחיב וניסה לעודד אתכם לדילמות אתיות וחשיבה אתית, זה חלק מהתהליך הזה. כל מה שקשור שרשרת האספקה זה דגם משופר של ארגון. זה אומר שאת כל מה שאני אומר אני יעביר לשרשרת האספקה. אם אני עכשיו מעסיק שליחויות, רק חברת שליחויות שהיא עם אופניים, אז אני בשרשרת האספקה דואג שאותם ערכים שלי יהיו גם אצל הספקים שלי. אני בוחר את הספק לפי הערכים שלי, אוקיי? אז זה שרשרת האספקה. הלקוחות... מה? זה לא כלכלי? אני לא אמרתי לא כלכלי. לא כלכלי, אז זה לא עסק. צריך להיות משולב. עכשיו תגיד, אם יש כלכלי כזה וכלכלי יותר, והכלכלי כזה הוא קצת פחות כלכלי, אבל יותר סביבתי ומתאים לי לערכים, אז יכול שאני אבחר בזה. בדרך כלל אתה מחפש את הפן הכלכלי, העסקי, הבסיסי, כי אתה עסק. אני באתי מפה לדבר איתכם על זה מהמקום המאוד מאוד עסקי, לא פילנטרופיה. לא פילנטרופיה, תעשו ותרחיבו ותעשו כל אחד ברמה האישית שלו כמה שיותר. אבל אם מדברים על עסק, צריך להתנהג כלכלי. אם זה לא כלכלי, אנחנו נבחון לזה, אנחנו מדברים פה על עסק. אם תגיד לי על ארגון, אז זה ארגון, צריך להיות חברתי. והוא נגיע כלכלית. עכשיו זה החלטה. החלטה מה המסר שלך. אם זה החזון שלך והאסטרטגיה ואתה רוצה לומר, אני כולי ירוק. תראו, צבעתי את עצמי בירוק. אגד, צבעו את האוטובוסים בירוק, אוקיי? אמרתי לכם, הייתי נהג אוטובוס באגד, הייתי נוסע, אוטובוס ירוק. מה זה ירוק? הרגשנו ירוק. מאחור הפלטות כאלה. הכל היה מחניק. אגד הבינו שעשו טעות, ושנה אחרי זה יצאו לתוך סביבתי. בשקיפות. אנחנו עשינו טעות, הפלטות, עניינים, אנחנו משפרים. הם שיפרו כולם. הם לקחו את, את כל מנגנוני הפלטה, ולאורך זמן אגד שיפרו את כל הפלטות שלהם. אז שוב פעם, זה מאוד תלוי מה האג'נדה שלכם. לאורך זמן אפשר להיות כלכליים. כל מה שאני אומר, זה לא בטווח הקצר מיד וזהו. זה תהליך. תקחו חברה שתיקח את המהלך הזה, וחברה אחרת שעובדת רגיל. בשנה הראשונה, שנה שנייה כנראה, יש פה עלויות נוספות. בנייה ירוקה, יש עלויות נוספות? יש עלויות נוספות. לאורך זמן העלויות יורדות והלקוחות נהנים יותר. בנייה ירוקה היא נכנסה לישראל בצורה מאוד מאוד משמעותית, במיוחד אחרי התקן הישראלי שיצא פחות משנה בישראל, תקן של מכון התקנים. עד אז התחילו לעבוד עם הליד האמריקאי. אז לקוחות, הם רואים, יש פה כל מיני סטייק הולדר, עובדים, לקוחות, ספקים. זוכרים? אפשר עוד לדווח לפי סטייק הולדר ואז בתוך או טריפל בוטם ליין או שלושה ממדים, או הפוך, לקחו את הממד החברתי ובתוכו מספרים על לקוחות, ספקים, עובדים וכו'. אוקיי? ברור לכם ההבחנה הזו? הממד הכלכלי זה לא רק מה שדיברתי איתכם, הנתונים הפיננסיים העסקיים. זה גם, כמו שאמרתי לכם, ה-GRI וה-IFRS הולכים להתחבר, 2014 זה הכיוון בעולם, בישראל, קחו עוד כמה שנים קדימה, ואז אנחנו נראה את זה פה בישראל. הפן הכלכלי זה גם נתונים פיננסיים, אבל שימו לב להבדל. פה גם מדברים על השפעות כלכליות שיש לפירמה על הסביבה, או הסביבה על הפירמה. אם למשל אני מעסיק 1,000 עובדים, אני משפיע כלכלית חיובית על הסביבה, כי אני דואג לפרנסה, הפרנסה שלהם הולכת לצריכה בחוץ, וזה השפעה כלכלית חיובית. אם אני אפטר עובדים, אני משפיע כלכלית שלילית על הסביבה. אם אני משלם מיסים, אני משפיע כלכלית חיובית על הסביבה. אם אני החלטתי להתעלם מהמיסים, כאילו מה, אני מיסים לא קשור, אז כמובן אני משפיע שלילית על הסביבה, אוקיי? אז התפיסה היא שעל השפעת הפירמה, על המצב הכלכלי של עובדיה, השפעת הפירמה על הלקוחות, על הספקים, השפעת הפירמה על הכלכלה והאזור בה היא פועלת, כל שלושת הבולטים האחרונים, זה ההשפעות הכלכליות. לעתים עושים אפילו ציור כזה,
של כל הקשרים וכל ההשפעות, מי משפיע על מה? כלכלית עסקית, אוקיי? ככל שאנחנו נעזור לגמלאים ולאורך זמן, אנחנו משפיעים כלכלית חיובית על הסביבה שלנו. אוקיי? אז זה לא רק נתונים פיננסיים כמותיים, אלא גם השפעות עסקיות כלכליות. הדבר הלפני האחרון זה למעשה מבט לעתיד. בסוף הדוח, אמרתי, נותנים גם מבט לעתיד, אבל לא רק בסוף ולא רק בהתחלה. בכל מרכיב שאמרתי, אם זה העובדים, איך אנחנו הולכים לשפר לעובדים את המצב שלהם. אם זה הספקים, איך אנחנו מתנהלים בצורה יותר ראויה איתם. אם הלקוחות, איך משפרים את בריאות המוצר, בריאות הציבור, בריאות הלקוחות וכו'. כלומר, אנחנו באים מהמקום המאוד מאוד ברור של עבר או ועתיד. אין כזה דבר בלי עתיד. בלי עתיד זה לא דיווח. זה סתם דיווח שיקוף המצב הקיים. צריכים לדבר על הכיוונים. אם אין כיוונים, עדיף לא להוציא את הדוח. הדוח חייב לספר בשקיפות על המצב הקיים, ובשקיפות על איך הולכים לשפר. עכשיו, לא אומר לכם על כל פרמטרים, על כל נושא, אבל הדברים העיקריים חייבים לספר מבט לעתיד. אוקיי? התפיסה הזו, בסופו של דבר, מגיעה גם לדוח המבקר החיצוני, אותו גורם שעושה ביקורת, וכמו שאמרתי, בישראל אפשר ללמוד את המתודולוגיה, את השיטה, את הדרך, את החשיבה, ובסופו של דבר נותנים פלומבה של מבקר. עכשיו, איזה פלומבה? זה יכול להיות פלומבה על נושא מסוים, על מקטע מסוים, על מימד או על כל הדוח. העיקר שבשקיפות אומרים על מה נתנו את הבקרה. בישראל, אפרופו חזון, החזון שלי שהוא לא התממש, כשהקמתי את המחלקה ב-2002, ראיתי נגד עיניי שאז הייתי שותף בזיו אפט, אז אמרתי, כמו שיש רואי חשבון מבקרים דוחות כספיים, אנחנו נהיה רואי חשבון לדוחות חברתיים. כלומר, אני הולך לשכפל משרד של 1,000 עובדים, זה היה המשרד של זיו אפט, לעוד 1,000 עובדים שיעשו ביקורת. רחוק מהמציאות עדיין, כן, זה עדיין חזון, אבל היום יש כבר עשרות דוחות, מתוכם כבר אפשר לומר שיש הרבה מאוד דוחות שמבקרים אותם. אבל זה לא אלפי דוחות שמבקרים, שזה חזון. אבל בעולם זה קורה, בישראל זה גם יקרה. זה עניין של זמן, זה תהליך, יש הרבה מאוד ציניות לתפיסה הזו של אחריות חברתית. התחלנו עם זה בקורס ואתם בעצמכם גם הייתם ציניים. היום אנחנו רואים פחות תגובות מכם ציניות. כלומר, כשאנחנו מדבר אתכם, אתם לא תוקפים כמו שבשבוע הראשון השני וכו', כי כנראה התחלתם קצת להבין שזה אולי שווה. או שהתייאשתם כבר לתקוף אותי ולכן אתם לא מדברים מהמקום הזה, אוקיי? אז התפיסה הזו של פלומבה זה עוד מעין סמל אמינות או סמל לבוא ולומר, הנה, אפילו גורם חיצוני אומר שהמילים שאמרנו פה הן נכונות. אבל כמובן, אם יתפסו שהמבקרים האלה לא בדיוק מבקרים, ואתם מספרים לא בדיוק סיפורים נכונים, אז כמובן יבואו ויאמרו לכם, כמו שעל דוחות כספיים, אומרים, הדוחות הכספיים של החברה הזו היו כוזבים. עד לא מזמן היו פה כמה דיווחים כוזבים ומרוחים על כל העיתונים, ממש לא מזמן. לפני שבוע ולפני 3 שבועות, חברות מוכרות, אנשים שאתם מכירים בשוק, אני לא רוצה לציין זה, אנחנו פה מוקלטים, אז אני לא רוצה לציין מילים ועל, על, על שמות של אנשים. כשאתם מדברים על דברים חיובים, אז אין בעיה, אבל דברים שליליים פחות, ובמיוחד זה דין נפשות. אז, אבל למרות שהכל בעיתונים. התפיסה הזו של דוחות כוזבים, כמובן, זה לא המקום, כי לאורך זמן בסוף יגלו. אפשר לעבוד על הציבור פעם, פעמיים, שלוש, לאורך זמן הדבר הזה מוצף. שאלות. כן. משהו, תשאלו אותי קצת, משהו, אני לא יכול ככה. לא יכול ללכת הביתה בלי איזה, בלי איזה שאלה ככה. טוב, תודה רבה.